בשם השם נעשה ונצליח. ברשות הרב הגאון ראש הישיבה הרב מזוז שליטה, ברשות המרא דאתרא דבית אל הרב אבינר שליטה, ברשות היושב ראש, ברשות חברי כנסת מועמדים, רב ברוש, פרנסיס. טוב, עם ישראל על אדמתו, בסדר? הנה ברשות ברוך מרזל. עם ישראל על אדמתו אחרי 2000 שנות גלות, לא בכדי עדיין יש לנו מפלגות מלשון פלג, עדיין יש מציאות שצריך קצת לתקן. שיצאנו ממצרים, מה זה נקרא יציאת מצרים? על פי החסידות, על פי הקבלה, זה להוציא את המיצרים מתוך האדם עצמו. זאת אומרת שכל אחד ואחד מאיתנו ימצא את הצד השווה, את הצד המשותף בין כל פלגי ישראל וינסה להתאחד איתו. להוציא את כל המציאות הפלגנית, המציאות שמפרידה בתוך עם ישראל. אחרי יציאת מצרים קיבלנו את התורה. ואז עם ישראל היה כאיש אחד, בלב אחד, במציאות אחת, סביב התורה. ואחר כך נכנסנו לארץ ישראל. זה הסדר של יציאה מהגלות. זאת אומרת עכשיו, בפריצת דרך אמיתית, שעשה כאן מרן ראש הישיבה, עם שלוחו הנאמן, היושב ראש, מר אלי ישי, עשו כאן מהלך שהוא חדיש, לאחד בין זרמי עם ישראל, למצוא את הצד המשותף בין כולנו, בין חרדים, בין כיפות סרוגות, בין כל אחד ואחד. למצוא את הצד המפריד זה לא בעיה, אבל זה שייך לעולם התוהו, זה גנוב הוא מאיתנו. זאת אומרת עולם התוהו זה עולם של גויים, עולם של פירוד, שכל אחד אומר אני אמלוך. עולם האצילות זה עולם של תיקון, עולם של אחדות, של התכללות והתקשרות בין כלל ישראל. וזה קבלת החלטה. כל אחד מאיתנו צריך להחליט להפסיק לצאת, זאת אומרת להפסיק לאחוז במיצרים, להפסיק לאחוז בפלגנות ולמצוא את הצד המשותף בין כולנו, כמו שעמדנו במעמד הר סיני סביב התורה. מצינו כאן מפלגה, יותר נכון האספות של תנועה בעם ישראל, של זרם אדיר, שכל אחד ואחד מאיתנו יודע את זה. הזרם האדיר הזה שיש לנו משהו מאחד בין כולנו, זה אהבת התורה, אהבת הארץ ואהבת ישראל. וכאן אנחנו רוצים מפה, מהמקום הזה, לקרוא לכל עם ישראל להצטרף למפלגה הזאת, על כל זרמיה, מחרדים ואשכנזים וספרדים. מרן הרב קוק אמר, לצאת מהגולה זה קשה, ואמרו בשמו, אבל להוציא את הגולה מתוכנו זה יותר קשה. ועכשיו, אחרי 60 שנות בישול פה בתוך ארץ ישראל, הגענו למציאות שאפשר לאחד בין שני זרמים מרכזיים בעם ישראל. הכיפות הסרוגות, זכותם יגן עלינו, בראשם חבר הכנסת שיטבון, גיבור ישראל, שמסר את עצמו, הרב ברוך מרזל, מגדולי המערה, מחזיק בעיר האבות, שם סביבו הם לא יושבים במבצרים, מי שיושב במבצרים זה מי שצריך להיות במבצרים שם, וברוך השם, ברוך אומר ועושה. וחכם אלי ישי שפרץ פה גבול ראשוני
וקפץ כנחשון למים ואמר זהו, נגמר עם הגלות הזאת, בואו נאחד בין כולנו, נמצא את הצד המשותף. מה זה משנה איזה כיפה יש לאדם על הראש, מה זה משנה מה הדעות שלו, יש מציאות אחת משותפת בין כולנו, זה עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. עכשיו כשרושמים פטנט כולנו יודעים שיש שתי אפשרויות. אחד זה להרחיב, להגיד הפטנט הזה כולל כך וכך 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 עד אין סוף אפשרויות. יש אפשרות אחרת, להיכנס לנקודה הפנימית ביותר, הנקודה הבלתי משתנה, נקודת העצם שממד הזמן והדעות לא שרים אליה. זאת אומרת הנקודה הפנימית ביותר של כל יהודי. מה כל יהודי רוצה? תסתכלו בביתכם, יש מישהו פה שרוצה שילדיו יהיו מפולגים? ודאי שלא. למרות שילד אחד חושב ככה וילד אחר חושב אחרת. ככה ודאי לנו שהקדוש ברוך הוא רוצה אחדות בתוך עם ישראל. ואנחנו מודים לכל הקהל הזה, תעשו חיל, נלך כולנו יחד, נצביע קץ לגלות, קץ לחושך, קץ לפלגנות, ונאחד את כולנו. זה לא משנה איך כל אחד מתבטא. שם הוא מדגיש את הצד המפריד בינינו. זה לא בעיה, זה כל אחד יכול לקבול. אבל אנחנו יודעים שמעט מן האור דוחה הרבה מן החושך. בעל התניא מביא את זה, וגם כל גדולי החסידים. אין זרם בעם ישראל, מגדולי החסידות, גדולי המקובלים, גדולי הספרדים, גדולי הליטאים, גדולי הכיפות סרוגות, כל איש שיש בידו תורת ישראל ועם ישראל, כולם בלא יוצא מן הכלל מטיפים לדבר אחד, לאחדות עם ישראל בארצו. אין אחד שלא חושב כך, ולכן אנחנו קוראים לכולם ואנחנו מברכים אתכם שאתם פרצתם דרך ואתם מתאחדים, ואנחנו איתכם ואתם איתנו וכולנו ביחד. הרב מזוז ואמר הדאתרא של בית אל, זה נס גמור, זה התחלה של גאולה חבר'ה. ולכן מכאן אנחנו קוראים, אני חוזר על זה, לכל מפלגות עם ישראל, לכולם ביחד להתאחד, לבוא למפלגה, להתאחד כולנו יחד כזרם, כתנועה אמיתית, לאחוז בשלטון ולהחזיר עטרה ליושנה. השם מברך את כולכם, תעשו חיל, תצביעו קץ ותשכנעו כל אחד לפחות 100 איש. בעזרת השם יתברך, באהבה גדולה.